מה שמך? שירה, מזל טוב, בת כמה שירה? 23, רווקה? ורוצה להיכנס למערכת יחסים? לא איתי, אל תדאגי. בכללי אני שואל. כן, ולמה זה לא קורה? כי גברים מטומטמים? אני אגיד לך מה שירה, אני שמתי לב שהיום, אני 4 שנים רווק, שמתי לב שהיום ב-2019 לבחורות יש איזשהו סף ריגוש לא מהעולם שלנו, מגלקסיה אחרת. זה לא משנה מה אתה, זה לא בסדר. אני רוצה להיות ורוצה, ולא קורה, אי אפשר. לא משנה מה. לא בסדר. זה מעשן, זה צמחוני, זה אוכל ארוחת בוקר בבוקר, הכל בנטי. הכל! זה נושם מהאף, זה הולך על שניים. שירה, אני לא יכול להיות כלום! רציתי לאסוף מישהי לדעת, כתבתי, אני תכף יבוא לאסוף אותך, דעת מה ענתה לי? אומרים אבוא, לא יבוא, אז אל תבוא. מה, באמא שלך? זה מה שחסר לך בחיים, אבשלום קור? סבא שלי בן 90, אומר לי, יועד, לפני שאני אמות, אני צריך אותך מתחתן, למה זה לא קורה? אמרתי, סבא אומרים, אמות, לא ימות, בגלל זה זה לא קורה. מה שמך? יעקב, יעקב ו? הדס, שמות יפים. כמה זמן אתם ביחד? מה זה? 3 שנים, נשואים, גרים ביחד, מה הסטטוס? גרים ביחד, איזה כיף. אולי לא כיף, אני לא יודע, אני אשאל אותך. כיף, יעקב? סבבה. לא, אני אגיד לך מה, אני כשגרתי עם הבת זוג שלי, שמתי לב שיש זכויות שמקצצים לי אותן. עכשיו, אני אזרח טוב, לא עשיתי שום דבר רע, אבל מקצצים זכויות. אתן לך דוגמה, אני אוהב כדורגל. אתה אוהב כדורגל, יעקב? לא, בגלל זה אתה ככה מבסוט. את מבינה? אני נורא אוהב לראות כדורגל, והבת זוג שלי, היא לא אהבה את הסיטואציה. לא אהבה שראיתי משחק. ישבתי בבית, ראיתי משחק, היא באה הביתה מעבודה, נעמת מאחוריי, ואני מרגיש שהווריד עולה לה. אתה מכיר יעקב שהווריד עולה, מטפס, אתה יודע שתכף יגיע משהו לא טוב. היא אמרה לי, מאמי, אני חשבתי על פתרון יצירתי. שומע שרק נבלות מצחקקות? אתה יודע למה? כי פתרון יצירתי זה לא טוב, אחי. זה לא טוב. היא אמרה לי, בוא נבטל את הערוץ של הספורט. ואז אנחנו גם לא נריב, וגם תחסוך כסף. תראה איזה יופי. פתרון יצירתי, יעקב? זה עוקץ. אמר שלי גם פתרון יצירתי. בואי ניפרד. ואז גם לא נריב. ואני אחסוך עוד יותר כסף.